לכבוד יום הילולת הבן איש חי, זכותו תגן עלינו, רבנו יוסף חיים, בן רבי אליהו, בן רבי משה חיים, יוסיף עלינו ועליכם ועל כל ישראל חיים טובים, ארוכים ומתוקנים. כך אומר הרב קוק לומר, בזכות רבנו יוסף חיים, יוסיף לנו השם חיים. בנו הבן איש חי, רבנו יוסף חיים. אחד מהדמויות המפוארות והמפעימות ביותר שעמדו לעם ישראל בהיסטוריה. לא רחוק, 100 שנה וקצת, שעוד קולו של רבנו יוסף חיים היה נשמע בגאון, בבגדד, בשבתו דקלה, דורש לאלפי בני האדם, כשכל השכינה בוקע מגרונו, וכולם היו שומעים אותו, מקצה ועד קצה. טף ונשים, חכמים וזקנים, כולם היו באים לשמוע דרשתו של רבנו יוסף חיים. אומרים שזה היה מחזה מפעים לראות את רבנו יוסף חיים שהיה דורש, כדי להבין את העוצמה אחר שנפטר הרב ומינו את בנו תחתיו, והתחיל הבן לדבר בשבתות של קלה שהיו שם אלפים של אנשים, לא היו שומעים את קולו. היו אומרים לו, רבנו, לא שומעים, לא שומעים. אמר להם, אני לא כמו אבי, אצל אבי השכינה הייתה מדברת מגרונו, לכן היה קולו נשמע בבואו אל הקודש וכל הקהל היו שומעים, אבל הוא אין לו את הסגולה הזו שהשכינה תדבר מגרונו. זכר רבנו יוסף חיים, חיבר עשרות, יש אומרים מעל 100 חיבורים, חיבר מאות פיוטים מהמפורסמים שבהם, ואמרתם כל אחד על בית זה ויושבו, ועוד הרבה פיוטים שחיבר רבנו יוסף חיים, גם בדרוש ובאגדה, בפלפול ובהלכה, בקבלה ואפילו במוסרי אנשים ובאגדות וסיפורים. יש לו ספרי משלים, חידות ומשלים, פלא פלאים. איפה לא נגע רבנו יוסף חיים, איפה לא עסק. וכשלומדים את תורתו רואים שהיא תורה לשמה, מההתרגשות, מההתפעלות, מההתרוממות הרוח שזוכים לבני האדם כאשר נוגעים בספריו, שזה קודש הקודשים, רבנו יוסף חיים, שבזכותו יוסיף לנו הקדוש ברוך הוא חיים. ידוע מהצדיקים, רבנו אבא בסאלי עליו השלום היה אומר שהלימוד בספרי הבן איש חי מביא יראת שמיים, ואהבתה בדמות פניו הקדושות היא סגולה גדולה ליראת שמיים, בבחינת והיו עיניך רואות את מוריך. רבותינו אמרו שההסתכלות על פני הצדיק מביאה לאדם יראה, ובפרט פניו של רבנו יוסף חיים, שכידוע התמונה המפורסמת שיש מרבנו יוסף חיים זה כאשר הרב בגיל 28 שנה בלבד ונראה כבר רב רבנן גדול ונורא. הוא היה בגיל 28, עוד היה אברך צעיר, וכבר היו פניו לפידים ומהירים, ומי יודע לתאר איך היה נראה כשהיה עוד מבוגר יותר. אומרים שהבבא סאלי עליו השלום, זכותו תגן עלינו, הסתכל על דמות פניו של הבן איש חי ואמר, ידוע שהזוהר הקדוש מסביר בארוכה את נקודות הזקן. מה הכוונה? אם תשימו לב, בסדר של התשליך שאנחנו אומרים בראש השנה, אנחנו מזכירים 13 תיקונים שמכוונים כנגד 13 נקודות בזקן, כאשר כל נקודה היא מכוונת כנגד מידה אחת מי"ג מידות הרחמים. יש 13 נקודות בזקן, וכל נקודה היא כנגד מידה אחת מי"ג מידות. לכן ידוע שצדיקים היו יודעים מהבן אדם בהתבוננות בזקן שלו. מהזקן אתה יכול לדעת מה השורש של אותו האדם, כי לכל נקודה בזקן יש קשר באחת מן הי"ג מידות. וממילא כשהזקן הוא מושלם, זה אומר שאותו האדם הוא מחובר בכל י"ג השורשים של הרחמים, מידות הרחמים, וכל נקודה חסרה, ממילא זה אומר שהוא לא שייך באותה הבחינה. הרבנו אבא בסאלי, רבי ישראל בן רבי מסעודה וחסרה, היה אומר שהזקן של רבנו יוסף חיים הוא הזקן השלם שדיבר עליו בזוהר. תסתכלו בתמונה, רואים שיש לו זקן מושלם. זה הזקן השלם המכובד כנגד י"ג מידות הרחמים, שכל מידה ומידה יורדת בבחינת כשמן הטוב על הראש יורד על הזקן,
זה כאן הארון שיורד על פי מידותיו. רבותיי היקרים, נאמר רעיון קצר מתורתו של פאר עוזנו, גאון תפארתנו, רבנו יוסף חיים, בפרשת השבוע שלנו על הפסוק, הוא נתנך אדוני לראש ולא לזנב, והיית רק למעלה ולא תהיה למטה, כי תשמע אל מצוות השם אלוקיך. מזל טוב. אומר לנו הרב, אשר אנוכי מצווך היום לשמור ולעשות, נראה לי בסייעתא דשמיא, דידוע תואר ישראל גדול מתואר יעקב. ידוע שעם ישראל זוכה לשני תוארים בתורה. פעמים השם קורא לעם ישראל עם ישראל או בני ישראל, ופעמים הקדוש ברוך הוא קורא לנו בתואר הנמוך יותר, בני יעקב. אומר לנו הרב, תואר ישראל כידוע הוא גדול יותר מתואר יעקב, ולכן לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא לא יקרא לנו יותר בני יעקב, אלא רק בשם ישראל. אומר הרב, אם נתבונן בשני השמות הללו, בשם ישראל ובשם יעקב, בשניהם מוזכרת האות י' בראש. ישראל פותח בי' וגם יעקב פותח באות י'. אבל יש הבדל בין שתי אותיות הי' הללו. הי' של שם ישראל מכוון כנגד הי' שם הוויה, של י' כו'. והשם והאות י' של יעקב מכוונת כנגד האות י' של השם אדני, שזה בסוף הטבע. דהיינו רבותיי, י' של ישראל זה על ראש תיבת הוויה, י' כו'. י' של אדני כנגד י' דשם יעקב, שזה בסוף הטבע. נמשיך הרב ואומר, ידוע דשם ישראל הוא כנגד י' דשם הוויה, הרומז בחינת הראש, שהוא כתר וחוכמה כנודע. ולכן ישראל אותיות יוד לראש, שהיוד של ישראל היא לראש הטבע, דהיינו ליוד של יוד כבב, כי היא עומדת בראש הוויה. ולא רק זה, אנחנו יודעים שבכל ברכה וברכה שאנחנו מברכים, חכם בוחבוט, מה אנחנו אומרים? ברוך אתה אדני, נכון? אבל איך כתוב בסידור יוד כבב? אז כתוב יוד כבב, ואנחנו מבטאים אדנות, א' ד' נ' י'. לכן אם תסתכלו בסידורים, בכל הסידורים, י' כ' ו' כ', בה' כתוב בתוך ה' אדני, ומיד לאחר מכן יש שילוב הוויה אדנות ביחד, בבחינת לשם איחוד קודשה בעריכו, הוויה, ושכינתה אדני. מה זה השילוב? אנחנו לוקחים את סדר האותיות בשני השמות בסדר רצוף אחד לאחר השני. דהיינו, האות י' של שם הוויה היא הראשונה, אותה כותבים ראשונה. השם א' של שם אדני, האות הראשונה, היא תבוא לאחר הי'. האות השנייה של י' כו' כזה ק', אז אחרי י' וא' שמים א'. האות השנייה של שם אדנות זה ד'. אז י' א' כ' ד' וכן על זה הדרך. נמצא שכאשר אנחנו משלבים את שתי שמות השם, שני שמות הוויה ואדנות, יש י' בהתחלה, ומה עוד האחרונה? גם כן י'. כי הרי אמרנו אנחנו הולכים לפי הסדר, אז כותבים את האותיות לפי הסדר משני השמות, והאות האחרונה תהיה האות י'. יוצא שבשילוב הוויה אדנות, האות יוד הראשונה שמכובבת כנגד היוד ההוויה, היא כנגד היוד של ישראל. והיוד האחרונה היא כנגד היוד של יעקב אבינו. אומר לנו הרב, לפי זה, כשהשם אומר לנו, הוא נתנך השם לראש, מה זה לראש? אתם תהיו בראש, בראש האותיות. דהיינו, נקראים בתואר ישראל, שזה היוד שבראש השילום של הוויה אדנות.
ולא תהיה לזנה, ולא לזנה, שלא תיקראו עוד בשם יעקב, שהוא יוד עקב. מה זה יעקב? יעקב אותיות יוד עקב. דהיינו, היוד הזו של יעקב היא בעקב השם. היא באחרונה, היא לא בראשונה. ממשיך הרב ואומר, והיית רק למעלה, ולא תהיה למטה. פלא פלאים. מה ההבדל בגימטריה המספרית בין המילה מעלה לבין מטה? אז נעשה חשבון פשוט, אומר לנו הרב. למעשה גם במעלה וגם במטה יש מם ואי. האותיות שמתחלפות, שבמעלה יש מם עין למד אי, ובמטה יש מם תת והי. אז ההבדל זה שבמעלה יש עין למד, ובמטה יש תת. אז אם ניקח מעין למד, שזה גימטריה 100, עין 70 ולמד 30, נפחית מזה את התת של מטה, מצאנו כמה? 91. 91 זה הגימטריה של י' כ' ו' כ' וא' ד' נ' י', כי י' כ' ו' כ' זה 26, א' ד' נ' י' 65, ביחד כמניין מלאך, כמניין אמן, כמניין סוכה. לא, אומר הפוך, להיות למעלה. לכן אומר הרב, והיית רק למעלה, ולא תהיה למטה. עכשיו מסביר לנו הרב, מה ההבדל בין למעלה לבין למטה? מספר הוויה הדנות, והיינו כי על ידי שאדם מקיים תורה ומצוות לשם איחוד קודשה בריחו. מה זה איחוד קודשה בריחו? לחבר את הוויה והדנות. מה זה אומר? אדון זה המציאות העולמית, הוויה זה ההוויה שמהווה את היקום ואת העולם. ההוויה היא לא ניכרת, אנחנו לא רואים את הכוח המהווה ומקיים את המציאות, אבל את אדנותו יתברך אנחנו רואים בבריאה, שמתבטא כוחו, תוקפו, גבורתו, את זה אנחנו רואים. אנחנו חייבים תמיד לשלב בין הוויה, בין הידיעה שיש פה אלוקות שמהווה ומקיימת את המציאות, לבין אדנות. האדנות זו המציאות. זה המצווה שהאדם עושה. איך האדם עושה מצווה בשלמות? כשאדם מניח תפילין ומתעטף בציצית, אם הוא לא מכוון שיש פה אדון המצווה, והיא ההוויה מהווה ומקיימת, הוא מצווה מלשון צוותא, לחבר אותנו בצוותא חדה עם הבורא ברוך הוא, הרי האדם לא קיים את המצווה לשמה. לשמה פירוש לשם המצווה, להתחבר עם המצווה. למה אתה מקיים מצווה? כשאתה מניח תפילין, אנחנו מתחברים עם הבורא ברוך הוא. נוטלים ידיים, אף על פי שמצווה דרבה, אבל ציוונו בתורתו הקדושה, ועשית ככל אשר ראוך לא תסור. אז כשאנחנו נוטלים ידיים, אנחנו על ידי כך מחברים את עצמנו עם המצווה אשר קידשנו במצוותיו, כמו שעכשיו היינו נוכחים בחופה וקידושין. על ידי המצווה אנחנו מתקדשים, וכמו שבקידושין נעשה את הקלה של החתן, כך על ידי קיום המצווה אנחנו מתקדשים ונעשים להבורא, מתחברים איתו בחיבור אמיתי. אומר לנו הרב, כשאדם יהודי מקיים את המצוות לשם איחוד קודשה בריחו, דהיינו שאדם עושה את התורה כיוון שציווה אותו הבורא, ממילא זה מזכה אותו לחבר את אותיות הוויה והדנות. וכשאתה מוסיף 91, שזה גימטריה הוויה הדנות, על המילה למטה, אתה מוצא את המילה למעלה. כי למטה פלוס 91, שזה הוויה הדנות, זה למעלה. אומר לנו הרב, וזה אמר, והיית רק למעלה, ולא תהיה למטה. למה? יען, כי תשמע אל מצוות השם אלוהיך אשר אנוכי מצווך. לשם שמיים, בשביל שאנוכי מצווך, שבזה יהיה איחוד קודשה בריחו ושכינתה, שזה החיבור של הוויה והדנות, שמספרן צדי א', ואז על ידי תוספת מספר זה תתעלה מאותיות מטה להיות לאותיות מעלה. זה מה שמלמד אותנו האור החיים. יש לו עוד פירוש, אני רק
לפי הקוצר של הזמן, מה שהלב חושק, הזמן עושק פעמים, אז אנחנו נסתפק בדברים הנפלאים הללו של רבנו יוסף חיים, שהראה לנו בצורה נפלאה שעיקר עבודתנו היא להיות לראש ולא לזנב. ישראל יוד לראש, בידינו הדבר. אם נעשה את המצווה אשר השם מצווה אותנו כאשר ציוונו, דהיינו, לעשות את המצווה לשם איחוד קודשה באיחור שכינתה. לא רק לקיים את המצוות. אם אדם מקיים את המצוות ולא חושב בדעתו, אני מתחבר על ידי המצוות למצווה. אני מחבר הוויה ברוך ובעדנות, קודשה באיחור שכינתה. הוא לא זוכה לכל המעלות הללו. אבל אם האדם עושה כך, הוא מכוון בדעתו וחושב שפעולת המצווה היא לחבר אותנו עם המצווה. מצווה מלשון צוותא. אשר קידשנו במצוותיו, המצוות מקדשות אותנו, מרוממות אותנו. רבנו החיים ויטל כותב שהאדם שיקיים את המצוות בזו הדרך ובשמחה, תשרה עליו רוח הקודש. ואם הוא ראה אדם שמקיים את המצוות ולא זכה ושרתה עליו הרוח הקדושה עדיין, סימן שעדיין יש מה להוסיף, יש עוד מה לכוון, יש עוד מה להתבונן בשעה שאנחנו מקיימים את המצוות. יעזרנו הקדוש ברוך הוא הדבר כבוד שמו, ונזכה שזכות רבנו יוסף חיים, השם יכתוב אותנו לחיים טובים ולשלום, בספר החיים והשלום, בספר מזונות ופרנסה טובה, בספר גאולה וישועה, בספר זכויות, אנחנו וכל ישראל אחינו תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, תזכו ותחיו ותאריכו ימים, אמן כן יהי רצון.